אהלן חברים, באתי כדי לספר לכם על האוצר החבוי בבית שלכם. אתם לא תאמינו כמה פוטנציאל של רווח יש בבוידם שלכם, ואפילו על המדפים לידכם. יש אנשים שחושבים שלמכור באתרים כמו eBay זו עבודה קשה, לשבת ולחפש מוצרים כל היום. ממש לא. רוב האנשים שעובדים ב-eBay מוכרים קודם כל דברים מיותרים מהסביבה שלהם. אפשר לומר שהם טובים זהב מג'אנק. יש אנשים שעושים משכורת שלמה רק מזה. אז הכירו את יעל. יעל התחילה למכור ב-eBay רק לפני שנים בודדות. תוך זמן קצר היא הפכה מחובבת לבעלת חנות רווחית מאוד ב-eBay. עד כדי כך שהיא עזבה את העבודה השוחקת שלה, אמרה שלום לבוס ויצאה לחופש כלכלי. הטריק שלה מדהים בפשטותו. היא מוכרת כל מה שמיותר בבית, במחסן של הבית, במחסן של ההורים שלה, מכל מיני מציאות שהיא פגשה פה ושם, משוק הפשפשים, מטיולים בעולם, אפילו מפח הזבל. וזה יכול להיות ים כסף. כי eBay היא היום זירת המסחר הגדולה ביותר בעולם. והלקוחות הם תושבי העולם כולו. ב-eBay אפשר למכור פשוט הכל. ורק ב-eBay יש ביקוש למוצרים כאלה. אוויר מירושלים, חול מארץ הקודש, בוץ מים המלח, פחיות קולה ריקות עם כיתוב בעברית, ביסלי $40, בסמים משומשים מאוד מבוקש, וכמובן תקליטים ישנים. וכל זה עוד לפני שדיברנו על שיטות מסחר מתקדמות כמו שיטת הדרופ שיפינג, בה אתה קונה בחנות אינטרנט אחת ומוכר ב-eBay. אז מה איתכם חברים? מה אתם יכולים למכור ב-eBay? וכמה זה יוכל לתרום לתחושת ההצלחה ולחופש הכלכלי שלכם? הצטרפו אלינו עכשיו אל משפחת הסוחרים ב-eBay ותלמדו מאיתנו את כל הדרכים איך להפוך את eBay לעסק הרווחי שלכם עוד השנה. הקליקו על הקישור שבראש המודעה, או שאולי הוא בתחתית המודעה, קורא לנו לעתים, ושמרו לעצמכם מקום בכנס אומנות המחירה ב-eBay, שקורה ממש אוטוטו ב7 לספטמבר, יום העשרה באיירפורט סיטי. שם יעל בעצמה תקיים דיון מקצועי על שיטות המסחר למתחילים, וגם למתקדמים, ב-eBay. ניפגש שם? שלום, אני יורי, אני חמוד.